כאן, שידורי ישראל מירושלים. שלום רב. בימים שקדמו למלחמת ששת הימים היה עם ישראל בעולם כולו במצב רוח קודר. והנה שבוע לפני פרוץ המלחמה ביום ל"ג בעומר, דיבר הרבי לפני עשרות אלפי ילדים ובני נוער, ובשיחתו הבטיח בצורה ברורה, כי הקדוש ברוך הוא יוציא את עם ישראל מהמצב הקשה בניצחון גדול, בניסים ונפלאות. 10 ימים לפני המלחמה, ידיעות אחרונות, האדמור מנחם מנדל שניאורסון שופע כולו ביטחון שישראל תנצל מכל רע, וידה תהיה על העליונה. עיתון הארץ, הרבי מלובביץ' שולח מברק עידוד ומצפה לבשורות טובות, בטוב הנראה והנגלה. מיד עם פרוץ המלחמה, כשהערבים התפארו בניצחונותיהם ושידורי ישראל שמרו על שתיקה, הרגיע הרבי ואמר כי המצב אינו כפי המפורסם בכלי התקשורת, והוסיף: הכותל המערבי יהיה בקרוב בידינו.